עורך הדין שמחה רוטמן, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. טוב, אני בטוח שיש לך מה לומר על הדברים של נשיאת העליון חיות, אבל קודם, אני רוצה להראות לך ציוץ שפרסם לפני כמה ימים יושב ראש תנועת יש עתיד, יאיר לפיד. הנה, הוא כותב כך: שוב הממשלה מנסה לפגוע בבית המשפט העליון, זה לא פסקת התגברות, זו פסקת ההתגרות. הממשלה הזאת מתגרה בשלטון החוק פעם אחר פעם, מנסה לרמוס את ערכי הדמוקרטיה, ואנחנו לא ניתן לה לעשות את זה. בתמונה הוא גם צרף, הוא חותם מחדש על ההתחייבות שלו לקיים את ערכי מגילת העצמאות. זה יאיר לפיד שלפני 4 ימים, אבל הנה אנחנו מוצאים בארכיון, מרץ 2014, יאיר לפיד, שר האוצר בממשלה, הנה מה שהוא אומר על בגץ. יש שני מקומות בציבוריות הישראלית שהסתכלו בשנים האחרונות על הפוליטיקאים, ואמרו לעצמם, הם חבר'ה נחמדים, אבל למשול זה גדול עליהם. הם פוליטיים מדי, חפיפניקים מדי, מושחתים מדי ועסוקים מדי בפריימריז הקרובים במקום בטובת האומה. שני הגופים הם בית המשפט העליון של אהרון ברק וממשיכיו, מייסדי אסכולת האקטיביזם השיפוטי, ואגף התקציבים באוצר מהתקופה שבה ניהלו אותו אהרון פוגל ואחריו אור יוגב. יש עשרות אם לא מאות דוגמאות לתהליך ההשתלטות, יש כאלה שיגידו ההשתלטות העוינת של שני הגופים האלה, תחילה על השיח הפוליטי ואחריו על עולם קבלת ההחלטות. איך שהפוזיציה משנה את הכל, אה? כן, אני חייב לומר, אם זו השתלטות עוינת, אז למה לפעול נגדה זה התגרות ולא התגברות, כמובן. אני חושב שבאמת, כאשר אתה בקואליציה, אתה רוצה שיאפשרו לך למשול, ואתה מגלה את הדברים. כאשר אתה באופוזיציה, אתה מנסה להטיל כל מגבלה אפשרית. השאלה היא באמת על אנשי הקואליציה שלנו. גררתי אותך לזירה הפוליטית, אבל בואו, נחזיר אותך לאזור הנוחות, האזור המשפטי שבו אתה מתמחה. אומרים לנו שריסון כוחו של בית המשפט לפסול חוקים, זה דבר לא דמוקרטי. זו אותה הנחה בסיסית כמעט בדיון הזה. טוב, זה באמת מעניין, כי הנשיאה חיות בנאום אמרה, דמוקרטיה היא יחידה במזרח התיכון. כשבודקים מה קורה בעולם, מגלים שלפי השיטה הזאת, כנראה אנחנו הדמוקרטיה היחידה בעולם. כי במרבית המדינות הדמוקרטיות בעולם, הייתי אומר אפילו, אין אף מדינה דמוקרטית אחת בעולם, שבה שופטים שהם אינם נבחרי ציבור, או אינם ממונים באופן ישיר על ידי נבחרי ציבור, מחזיקים בכוח הזה של פסילת חוקים. זה דבר שהוא כמעט לא קיים, הוא קיים במדינה אחת בהודו, יש שם משבר חוקתי מאוד מאוד חריף בגלל הדברים האלו, אבל באמת במדינות הדמוקרטיות המפותחות, זה לא קיים. אז אם רוצים לספר לנו שבמדינת ישראל היא המקום היחיד בעולם שצריך להיות דמוקרטי בשיטה הייחודית הזאת, זאת טענה קצת משונה. בוא באמת נקשה ונשאל, מה אם המחוקק בעצם מחוקק דברים שהם אנטי-דמוקרטיים בסופו של דבר, אחרי כל אותם גופים שאמורים למנוע את זה? החקיקה היחידה שאפשר לדבר עליה בתור אנטי-דמוקרטית זה כאשר למשל כנסת מעריכה את כהונתה עד אינסוף או דברים כאלו. והאמת היא שבשום מקום בעולם בית משפט הוא לא הגוף הנכון למנוע את זה. מה שימנע את זה זה הציבור, ההתמרדות שלו, חוסר הרצון. אנחנו רק הגענו לסוגיה הזאת, צריך לזכור, בגלל ההתמרדות או הכעס הציבורי שהיה על החלטה של ראש הממשלה נתניהו. הפוליטיקאים מאוד מאוד רגישים למה שהציבור אומר. זאת אומרת, החשש, אותם הפחדות. לעומת זאת, אני הרבה יותר חושש מסיטואציה שבה בית המשפט, שלא נושא בשום דין וחשבון לציבור, הוא זה שיקבל החלטות שפוגעות בציבור, הוא זה שיקבל החלטות לא דמוקרטיות, ובעצם לא יקבל את הפידבק הזה מהציבור, והסכנה לגביו היא הרבה יותר גדולה. פסקת התגברות שתופעל רק בתמיכה של 70 חברי כנסת, זה משהו שאפשר לחיות איתו? זה שוב, זה לקחת את הרוב הדמוקרטי ולבוא ולהגיד, אנחנו עכשיו רוצים לכפוף אותו למיעוט הדמוקרטי. זאת אומרת, אנחנו בעצם רוצים לתת לאופוזיציה, לאלו שהפסידו בבחירות, להכתיב את סדר היום הציבורי ואת החקיקה במדינת ישראל. זו אמירה לא דמוקרטית. אני יכול לחשוב על סיטואציות שבהם כאשר חוק עבר מראש ברוב מאוד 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 גדול של 80, של 120 חברי כנסת, באים ואומרים, אנחנו משריינים אותו בצורה ייחודית. צריך לזכור, חוק יסוד, כבוד אדם וחירותו, עבר בהצבעה של 32 חברי כנסת. לבוא ולהגיד שיצטרכו 70 חברי כנסת כדי להתגבר על חוק של 32 חברי כנסת, מה דמוקרטי בדיוק בדבר טוב, הזה? טוב, ואחרי כל זה, איזה משקל צריך להעניק לעמדתו של היועץ המשפטי לממשלה בסוגיה הזאת? הנושא הזה הוא לא נושא משפטי, חייבים להבין. זאת אומרת, הקביעת ההסדרים הבסיסיים של המדינה, זה האינפוט, זה הקלט שהיועץ המשפטי וכל מערכת המשפט אמורה לקבל כנתון. לבוא ולהגיד שיש מניעה משפטית לקבוע הסדר שכמו קיים בכל מדינות העולם, כמובן אנחנו מדברים על המודל הבריטי או המודל הקנדי, אנחנו יכולים לדבר על המודל האמריקאי או על המודל הצרפתי, הכל אותו דבר בהקשר הזה. לבוא ולהגיד שיועץ משפטי יגיד שהדברים האלו אינם דמוקרטיים, זו אמירה, אני חייב לומר, מאוד משונה.
טוב, אני רוצה, עורך הדין רוטמן, לנצל את ההזדמנות שאתה איתנו לעוד כותרת אחת מהלילה, וזה הרשעתה באותו דין משמעתי של השופטת פוזננסקי, פרשת המסורנים. טוב, אז באמת ההרשעה היא כמעט מתבקשת, כמעט, הרי אנחנו כולנו נחשפנו לדברים, ומאוד מאוד היה ברור לכל אחד שצפה בזה שלא מדובר בהתנהגות העולמת שופטת, ואני חושב שמבחינה הזאת ההרשעה היא כמעט טריוויאלית, ובאמת השאלה הגדולה, האם מערכת המשפט תיתן את העונש המתאים, זאת אומרת, האם מדובר בהדחה, האם מדובר בהשעיה, האם מדובר בדברים אחרים, כלומר, זה חוזר כעת לפתחן של נשיאת העליון ושל משרד המשפטים. כרגע צריך בית הדין המשמעתי לגזור את הדין. כמובן שזה לא חייב להיות המילה האחרונה. אנחנו מכירים מקרים מעבר שבהם בית הדין הקל עם השופט, ואז הנושא עלה לוועדה למינוי שופטים, לוועדה לבחירת שופטים, שהיא החליטה להחמיר יותר. וזה, בהקשר הזה, עוד פתוח. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב.